דגאיה, אמו של דניאל, ומקויט, אחיו. שלום לשניכם. שלום. אני קודם כל משתתף שוב בצערכם הכבד. הזמן עובר, אפשר בכלל לנסות להתגבר, לנסות לחזור לחיים אחרי אבדה כל כך גדולה? שלום, אני מקויט זגאיה, אחיו של דניאל קאסו זגאיה. כמו שציינת, הוא נהרג לפני חודשיים ברצועת עזה. זה מאוד קשה באמת להקל את הבשורה הקשה, מאוד קשה, קשה לנו, במיוחד לאמא, מאוד קשה לה. אבל אתה יודע, אנחנו צריכים להמשיך בחיים, ואנחנו ממשיכים. מסרת, ספרי לנו על בנך דניאל. חברית סלם אלצ'יל, אמריניה נו. ልጅ ያው በትርጉም ነው እንግዲህ ልጅ በጣም ጥሩ ልጅ ነበር በጣም ጥሩ ልጅ ነበር ሀገር ወዳድ ሀገሩን የሚወድ ይሄው 20 አመቱ ነው ታጣባ ተጀመረ 20 አመቱ ነው ሚሉይ ሁልጊዜ ሚሉይ ነው የሚጠራ ሁልጊዜ ሚሉይ ነው የሚሄድ እና ልጁ በጣም በጣም የታወቀ ልጅ በጣም ጥቁም ነገረኛ ሀገሩን የሚወድ ሁልጊዜ በሚሉይ ነው هذه هاجر سيمتا ب 10 عامتون يمتا مكويت توحل ترجم لنا ايت الدوارين شي ايمه شلخه عمرت؟ كان كان ايمه عمرت ايمه عمرت ابن شلي خريج اغويم لارصا كودش ليرشلايم وعلى بجيل سر لارض ويا وميجيل كتانا بيت المدينه يتغاي يا يلتو يتغاي سلتاوا شريت يا لوخيم بجيباتي ماماش اب بيت تصابا بيت المدينه הוא כבר 20 שנה מילואים וגם סדיר ביחד, 20 שנה הוא בצבא, ויום אחד, אפילו יום אחד לא פספס, גם לא בסדיר וגם לא במילואים. ממש היה אוהב את הצבא עד יום מותו. מקויט, ממה שאתה שמעת מדניאל במהלך המלחמה, גם כשהוא נלחם בעזה, איך הוא דיבר, איך הוא התייחס למה שקורה במלחמה הזו? תשמע, הוא תמיד, הוא אמר, אני כזה, לא, אני בן 38, הוא עוד מעט 39, אתם יודעים, אני לא ממש כזה נכנס בפנים וזה, אבל אתה יודע, בשביל להרגיע את המשפחה, אבל הוא נגיד לגברים, לבנים, לאחים, הוא אמר, אנחנו חייבים לסיים את המלחמה הזאת בניצחון מוחץ, ככה הוא אמר, חייבים לנצח את החמאס, ואני אעשה זה, נכון, אני נשוי, יש לי ילדים, יש לי מחויבות, אבל עדיין אני מרגיש מחויב, ואני חייב לעשות את זה. ככה הוא ירגיש כל הזמן. כן, ובאמת... והיה חשוב לו ניצחון. כן, ובאמת ביום שישי האחרון, לציון... תמיד הוא דיבר על הניצחון. לציון יום הולדתו של דניאל, אתם מקיימים את המרוץ. בוא תספר לנו על היוזמה ועל מה שהיה שם. כן, זה היה יוזמה של אלמנתו. את המרוץ עשינו בירושלים, זה היה ב-29 לשלישי. לציון יום הולדתו. באמת, עם ישראל התגייס, אנשים הגיעו לכבד אותו, הוא היה מאוד ספורטאי, אז גם בגלל זה עשינו את המרוץ, הוא היה מאוד ספורטאי, כן, אהב ספורט. והיה כיף, הגיעו הרבה, הרבה אנשים, באו לעודד, לחבק, וזה היה ממש מחמם את הלב. ממש, ממש ככה. מסרת, אני רוצה לשאול אותך, האם יש לך מסר להעביר לעם ישראל בעקבות הנפילה הכואבת של דניאל? מן מסתלל פה מלכת אלה של לאגריתו? אני לאגריתו מסתלל פה מלכת. בלג'ה מקניאת, לג'ה בטעם תרו לג'ני נברה, בטעם אגר יווק אוני נברה, בטעם גוודינו צ'ו ימי ודוד. ህዝብ እስራኤል የሚወደው ጓደኞቹ በሙሉ በጣም የሚወዱት ልጅ ነው ልጁ በጣም ተማሪ ነው እንማር ነሚል ሁሉ ግዜ ትምርት እንማር ጠንክሩ አይዟችሁ ነሚል አገሪቱን ወዳድ በጣም አገሪቱን የሚወድ ልጅ ነው የነበረ እና እኔ ለአገሪቱ ጠንክሩ አገራችን እንዳትወረር ይያለ ለአገሪቱ በጣም ነው ሲቆረቆር የነበረ አሁንም አገራችን כן, מקויט, נשמח לשמוע את התרגום של הדברים. כן, אמא אומרת,
אמא אומרת, המסר שרוצה להעביר, זה אחי, הבן שלי נפל בעזה. אני מקווה שזה לא יהיה לחינם. הוא אהב את המדינה, הוא אהב את הצבא, הוא ימין במה שהוא עשה. והיא מקווה שהמוות שלו לא יהיה לחינם. אלא באמת שתהיה תוצאה טובה, שנחיה פה בישראל כמו שצריך, ולא נלחם שוב. ממש כך. ושהמלחמה הזאת תיגמר בניצחון מוחץ, ככה היא אומרת. אמן ואמן. שהמוות שלו לא יהיה לחינם. מקויית, משפט שלך לסיום, מה אתה היית רוצה לומר? אני גם מצטרף לאמא באמת לקריאה הזאת, שבאמת המוות של אחי לא יהיה לחינם. לא סתם, אתה יודע, הוא השאיר אישה ושני ילדים קטנים, והוא האמין בזה, ואני גם מאמין בזה. הוא גם היה אומר לנו שאנחנו חייבים להילחם בשביל לחיות במדינה הזאת. אז אני מקווה גם באמת שהמלחמה הזאת תיגמר בניצחון שלנו, ואני מאחל גם להחזרת החטופים בשלום. אמן ואמן, כמה שיותר מהר. מסר את זגאיה, מקויית, תודה רבה רבה לשניכם, ואנחנו שוב משתתפים בצערכם הכבד על נפילתו של דניאל. תודה. אמן, תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה. למה סגנל? מרגש מאוד מאוד לראות את בני העדה האתיופית שחלמו להגיע למדינה הזאת. הם הגיעו לכאן בייסורים רבים בדרך, וגם אחרי שהגיעו ממשיכים למסור את הנפש למען העם, למען הארץ. לצערנו גם לא מעטים מהם נפלו במלחמה הזאת, וזה כואב וזה עצוב, אבל זה רק מראה את החיבור שלהם לחברה הישראלית, לעם הישראלי, חלק משמעותי מאוד בתוך העם היהודי ובחברה הישראלית כאן.